ידעת איזה מתק זה? איזה מתק זה? פלדה, יו שלושים. פלדה. אוקיי. מסגרת פלדה, שיקבל את הקיר אחרי שינסרו את זה. שבאו עם המנוף. הגיעו את הפלדה. כמה חבר'ה פה עובדים, לצערי הם עובדים בלי מסכות. הם מלקים את הקיר, מורידים את הטיח מהקיר בין היתר, ושמים איזה טיח אחר, אני לא יודעת בדיוק מה קורה, לפני ששמים את המסגרת של הברזל, אחרי שהמסגרת תהיה מוכנה, וימדדו בדיוק, שינסרו בדיוק באותו מקום. אז יבירו את זה, יעשו חורים בקיר של הבית, ויבירו את זה בצורה מאוד זהירה כדי לא לפגוע בחשמל, וירכיבו את זה במקום הזה. עכשיו, יכול להיות שיצטרכו לעשות תיקונים, יש מקוות שזה לא יתפורר בדרך. יעקב בוק טוען שזה מלא ברזלים, אז אני מקווה שהוא זוכר מה שהוא עשה לפני 60 שנה. ואחר כך ירכיבו את זה וישפצו מה שצריך לשפץ. עכשיו, הפרויקט הזה, חבר שלי שי הביא אנשים לעשות את העבודה הזאת. הוא מנסה לעשות את זה כמה שאפשר יותר בזול. הקיבוץ הבטיח לתת 10,000 שקל מתוך 60,000 שאנחנו יודעים. בינתיים אני המשוגעת מוציאה 50,000 שקל מהחסכונות העצומים שלי. אם יש חברים שרוצים לתרום, התרומות יתקבלו? בהחלט. ויש שלט שכתוב מתרם? אני לא טוב שאני תרמתי. אני חושבת שאני תרמתי כשאני יצרתי את זה, ויעקב יצק את זה, וזה עמד הרבה מאוד שנים. בכל פגעי הזמן. כן. ואני, לדעתי, זה היה פשלה של ההנהגה. אבל ההנהלה, רגע, רק רגע, שההנהלה מכרה את הרכוש עם הקיר ולא התייחסו בכלל מזה שיש יצירת אמנות, ואני חושבת, אני שמחה מאוד שקיבוץ תורם 10,000, אבל אני חושבת שהתרומה הייתה צריכה להיות יותר גדולה. זה היה צריך להיות פרויקט של הקיבוץ, כמו האוהל של הוותיקים זה פרויקט של הקיבוץ, אני חושבת, וזה היה צריך להיות פרויקט של הקיבוץ. עכשיו אני מנסה לפנות לקרן חבצרת, אולי לקרן קיימת, אולי אני אשמח עם כל מי שיש לו קשר, עם כל מי שיש לו רעיונות, אני מאוד אשמח. זה לא קל בשבילי להוציא את הכסף הזה. אבל יודעים שאני משוגעת, אז אני כנראה באמת משוגעת. כל התקופה הזאת, מאז שאני יודעת על זה, זה היה קשה מאוד בשבילי, במיוחד שהיו אנשים שנטו להאשים אותי בזה שאני לא רוצה להביא אנשים צעירים לקיבוץ. שושנה, אני חושב שאנחנו כבר מאחורי העניין הזה. ויותר צריך לראות את היפה בדבר, ואני מקווה שבזמן הקרוב נראה את התוצאות. אני מקווה שזה יהיה שווה, ועכשיו יהיה במקום שלא יכולים להימנע מלראות את זה. אלא אם כן... הקיבוץ היה צריך ליזום את זה היום. אלא אם כן ימכרו את המקום למישהו. אולי ימכרו את השירותים למישהו. שקל לכל פי. אני מבקשת לא לשים את זה.
שי, אתה מוכר לי מאיפשהו, מה אתה עושה פה? דבר בקול רם. מה בדיוק אתה עושה פה? מה אני עושה? כרגע, כן. אני מחזיק את הקצה הטיפה של המטר. זה משפט מולה. אנחנו זכינו בבן אדם ששמו אילן. שעזר לנו לעשות את ה... זה אילן? אילן. כן, אילן מה? אני אתן לו לדבר. אוקיי. והוא נרתם, בגלל שהוא מכיר את אמא באופן אישי, הוא נרתם לעזור ולנסות לעשות את ההעברה הזאת של הקיר באופן קצת יותר יעיל, וגם אנחנו מקבלים יותר בזול. זהו. אוקיי, תודה. אילן שלום. אילן. מה בדיוק אתה עושה פה? באתי לעזור להביא יצירת אמנות. שושנה אמרה שאתה בחור רציני ולעניין, ונרתמת לנושא. נרתמתי לנושא, ומזל שיש לנו חופש וחג היום, אז אני יכול לבוא ולהירתם. ומה בדיוק התוכנית פעולה? כרגע אנחנו עושים את הקונסטרוקציה שתוכל לשאת את הקיר שאנחנו הולכים לפרק מהמקור ונביא את זה לפרק. אתם מודדים את הקטע פה ובדיוק חותכים? קודם כל אנחנו מוודאים שהקונסטרוקציה הזאת היא יציבה. יציבה והיא תוכל לשאת את הקיר. הקיר שם הוא בסביבות השלוש טון, אז נעשה את זה בשלבים, שלא יהיו תקלות. הבנתי. טוב, שיהיה בהצלחה. תודה.